עובד, ערוץ צריך ערוץ 10. כפי שאמרנו בתחילתה של הפרשה הזאת, הפרשה הזאת הייתה ראויה לפרופורציות אחרות, שונות ממה שהוצג מלכתחילה. אנחנו חושבים שהסדר הטיעון שהוגש היום ואיתו כתב האישום המתוקן מחזירות את הפרשה לממדים ולפרופורציות הטבעיות שלה. לא הרבה אפשר להגיד גם בשלב הזה, אבל כן אפשר להגיד שכתב האישום תוקן באופן דרסטי גם בממד העבירות וגם בממד העובדות. ואנחנו מניחים שכשהמידע הזה ישתחרר, יתברר גם שמר שגב אכן קיים מגע עם האיראנים, אבל הוא לא עשה את זה מתוך ניסיון או מטרה לסייע לאויב בשעת מלחמתו, וזו גם הסיבה שהעבירה הזאת בין היתר הושמטה מכתב האישום, העבירה שבז'רגון הלא משפטי היא עבירת הבגידה.